דימון הערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. דימונה, אנחנו לא סתם נפגשנו פה היום בשעה כזו מוקדמת. היום זה יום לא פשוט, במיוחד אחרי החוויה שחוויתי כשפגשתי את האימא ואת האחות בחוץ. אני אומר את זה שוב, ואני אומר את זה בצער גדול, כן? אני מפחד להגיד את המילה, התרגלתי. אני לא רוצה להיות רגיל לדברים כאלה. אבל לצערי, אני כבר... עדיין קשה לי, עדיין אני לוקח את זה קשה. אבל לצערי, אני כבר איפשהו כבר... ואני פוחד להגיד את המילה הזאת. מתרגל לזה שאתה פוגש הורים שקוברים ילד. אתה פוגש הורים שקברו עוד ילד. אתה פוגש הורים שלפני חודש עמדו על הקבר הטרי של הבן שלהם, שמו אותו בתוך האדמה, זה לא פשוט. ולראות את הדמעות של האמא ואת האחות פה, זה קרה את הלב שלי. ואמרתי, אני אשמור על עצמי חזק כדי לא להישבר, כי כשהכנתי את השיעור הזה, אז האחות הצדיקה, ככה שלחה לארגון הודעה מי היה חי עם אח שלה. וכשאני רציתי לקחת את זה כמילה אחת, במילה אחת, מי היה האיש הזה ואיך אפשר לקחת את המילה שהכי מבטאת את מי שהוא היה, איך אפשר לקחת את זה, את הבן אדם הזה, ולהמשיך את המסורת הטובה שהייתה לו, את המידות הטובות שהיו לו, את הדרך הנאה שהייתה לו של הארת פנים לכולם, של כל מה שכתבו לי, שהיה מקדש שם שמיים במקום שהיה בו בשיקום, היה מאיר פנים לכולם. אז אמרתי, איך אני אמצא נושא אחד שמקשר את כל הטוב הזה שהיה בבן אדם אחד? איך? ואז מצאתי את המילה וקראתי לשיעור הזה אהבה. אהבה. למה אהבה? כי אדם שמאיר פנים, אדם שמקדש שם שמיים, אדם שמשמח עצובים, אדם שמזכך את הטמאים, אדם שמשמח את מי ש... כבר אין מי שישמח אותו. אדם שמעלה חיוך לאלה שכבר אין מי שיגרום להם לחייך. אדם שנותן תקווה לאלה שאיבדו אותה. אני חושב שהמילה המרכזית שבה החלטתי לגעת זה אהבה. זה אדם שיודע לאהוב. זה אדם שיודע לתת אהבה. אני לא יודע אם... מי מהחברים שלו פה נמצאים? אין לי מושג. אני לא יודע, חוץ מהאחות והאימא, אני לא יודע מי נמצא פה מהמשפחה שלו. אין לי מושג. אני לא יודע כמה... האבא. אני לא יודע כמה אנשים פה שאני מדבר עליו הכירו אותו, אבל ממה שקראתי ושמעתי עליו, אני מקווה שהשיעור הזה יחזק את כולנו להיות במידות הטובות שהיו לו. והלוואי שפגעתי בול בנושא שבחרתי. אומר רבי נחמן, כותב רבנו, כשאין אהבה בין בני אדם, על ידי זה מולכי רחיל, ועל ידי רחילות באים לליצנות, ועל ידי ליצנות הם דוברי שקר. הם דוברים שקר. אומר רבי נחמן, מושג יהודי, בסיס ליהדות. אם אני לא אוהב אותך, אם לא יהיה לי אהבה אליך, אם אני אראה אותך בעין לא של חיבה, לא בעין של אני מחבב ואוהב אותך, אז כל מה שתעשה, אני פשוט לא אוהב את מה שעשית. אפילו אם תעשה טוב, אני אחשוב שאתה עושה הצגה. אפילו אם תעשה את הכי טוב, אני אחשוב שיש לך אינטרס שאתה עושה אותו. אפילו אם תתנהג הכי יפה, אני אחשוב שזה זמני. אפילו אם אני אראה אותך לרגע איזה צדיק, אני חושב שזה היה רק רגע שאתה צדיק. למה? אומר רבי נחמן, כי אתה לא אוהב אותו. כשאדם אוהב בן אדם, אז אפילו שטויות שהוא עושה, הוא אוהב את השטויות שלו. אפילו טעויות שהוא עושה, הוא אוהב את הטעויות שלו. הוא מסכים עם החולי שלו. הוא לא רואה את המינוסים שלו, כי הוא אוהב אותו. בשפה החילונית זה נקרא אהבה עיוורת. כשאדם אוהב מישהו, הוא לא רואה את הדברים הרעים שבו. גם הרעים שבו, הוא צוחק מהם, הוא רואה את זה בסדר, נו, זה מצחיק, זה נחמד.
אומר רבי נחמן, כשאין אהבה בין בני אדם, על ידי זה מולכים רחיל. כשאדם לא אוהב מישהו, הוא מלכלך עליו. הוא מלכלך אותו. הוא מרחל עליו. הוא מדבר עליו אחרי הגב. הוא יכול להיות בפנים שלו קצת נעים אליו. אבל אם הוא לא אוהב אותו, הוא יגמור אותו. כשאני קראתי את מה שכתבת, אז ראיתי שמדובר פה באדם עם הרבה אהבה, שהרבה יודע לתת אהבה, ולהרבה אנשים, אפילו שהוא לא מכיר אותם. אחד היסודות ביהדות, זה לדעת בלב לשים אהבה לבני אדם, להאיר להם פנים, לנסות לקרב אותם, לנסות לעשות להם שמח בלב שלהם. כי לב יהודי זה לב שרוצה לשמח כל יהודי. לב יהודי זה לב שמשתדל לאהוב כל יהודי, שהוא יהודי. לא אותם אנשים שביום הכיפורים הורידו מהבמה את החזן, שלא יעשה את תפילת ערבית או הנעילה חס ושלום. לא עליהם אני מדבר. זה לא מאמנו. זה רע המלאק. ערב רב שבתוכנו. אני מדבר על אנשים שאוהב, שאתה רואה אותם שהם בסך הכל טועים בדרך. יש אנשים טובים שהם לא צדיקים גמורים. הם אנשים שאוהבי השם. הם לא יודעים, החיים בלבלו אותם, גמרו אותם. אנשים בדרך התבלבלו. זה לא אומר שהם איזה סיטרא אחרא, או צריך חס ושלום לקלל או לאחל להם רע. ההפך. כל עוד הוא רחוק ואין לו מושג, תקרב אותו, תאהב אותו. אל תרחיק אותו עוד יותר. תביאו למים, תביאו למים. לכן אומר רבי נחמן, כשאין אהבה בין בני אדם, על ידי זה מולכי רחיל. שאדם לא אוהב מישהו, הוא מלכלך עליו. הוא רואה אותו לא טוב. הוא לא רואה אותו בעין טובה. הסיבה? אין לו אהבה אליו. ואז הוא בא לידי ליצנות, הוא גם צוחק עליו. הוא מתבדח עליו. הוא עושה עליו צחוקים. הוא מסתלבט עליו, כמו שאומרים. למה? הוא בא על ידי כך, בגלל שאין אהבתו בליבו כלפי אותו אדם. אומר רבי נחמן, ואז שבא לליצנות, הוא גם בא לידי שקרים. הוא גם מוסיף שקרים על אותו אדם שהוא לא אוהב. למה? הכל מתחיל מזה שהוא לא אוהב אותו. אתם יודעים, אם אדם לא אוהב אתכם, הוא הכי מסוכן לכם. כי הוא יכול לפגוע בכם, הוא יכול ללכלך עליכם, הוא יכול לצחוק עליכם, והוא יכול לשקר עליכם. אתם יודעים למה הוא עושה את הדברים הכי גרועים בעולם? כי הוא לא אוהב אתכם. אם חס ושלום יש לך בעל שהוא לא אוהב אותך, אז את תראי אותו, חס ושלום, את תראי אותו במצב שמלכלך עלייך. אם הוא לא אוהב אותך, הוא יסתלבט עלייך. בגלל שהוא לא אוהב אותך, הוא יצחק עלייך. בגלל אותה סיבה שאין בו אהבה אלייך, הוא ירחל עלייך. ומאותה סיבה שהוא ירחל ויצחק עלייך, אומר רבי נחמן, הוא גם בסוף ישקר עלייך. הוא ימציא עלייך דברים. כי הוא כבר לא אוהב אותך. לכן שאתם מזהים על ידי מישהו מסוים, אומר רבי נחמן, שהוא איבד אהבה כלפיכם, מאוד תיזהרו ממנו, יותר מאשר האויב שלכם. כי האויב שלכם, אומר רבי נחמן, הוא לא יהיה מסוכן לכם כמו אותו אוהב שאהב אתכם וכבר לא. לכן אומר רבי נחמן, ישים בליבו, שים בלבך תמיד, לאהוב בני אדם. תגרום לעצמך תמיד, איך אני יכול לאהוב אותו? איך אני יכול כן לאהוב אותו? קשה לחיות בבית עם בן אדם שאתה לא אוהב אותו. קשה לחיות עם אח שאתה לא אוהב אותו. חפש איך אני יכול לאהוב אותו. כי אם אתה לא תאהב אותו ואתה תהיה פגוע ממנו ותאבד את האהבה כלפיו, אתה תלכלך אותו ועליו. והכל מתחיל ממה? מהאהבה שאיבדת. אפילו בצדק שאיבדת. אפילו בהצדקה שאיבדת אליו. כי הוא פגע בך. כי הוא השפיל אותך. הוא רמס אותך. הוא גמר אותך. הוא ביזה אותך. הוא לכלך עליך. הוא
עשה לך רע על כל הטוב שעשית לו. אתה יכול פתאום לסלוט מי לאהוב אותו. אתה עד היום הוא היה בשבילך הכל בחיים שלך. את החיים נתת לו. אתה אהבת אותו יותר מאשר את עצמך. אז מה קרה לך עכשיו שהתחלת ככה ללכלך עליו ולא לרצות אותו קרוב אליך? כי אתה כבר לא אוהב אותו, כי אתה פגוע. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רואה פה את הבכי של האחיות. אני מבין שהיה לכם אח שאהב אתכם. היה לכם אח שהיה לכם קל לאהוב אותו. לא היה לכם סיבה לא לאהוב אותו. לכן אתם ככה בוכים אחרי לכתו. לכן יש לדעת. כל כך צריך לדעת מאיר פנים. כל כך צריך לדעת לאהוב אנשים. כל כך צריך לדאוג לזה שגם יאהבו אותך. תעשה הכל שיאהבו אותך, לא במשחק. פשוט תהיה בן אדם טוב. ואם לא אוהבים אותך, תדע לך שעוד ילכלכו אותך. כי אנשים שהם לא אוהבים, הם גומרים אותך ומלכלכים אותך. לא כי אתה מלוכלך, כי הם לא אוהבים אותך. אז בחיים רציתי לפתוח קודם כל בעניין הזה של רבי נחמן, של משני הצדדים. תדאגו לזה, איך להכניס בלב לאהוב אנשים. כי אם לא תאהב אותו, תיפול בהרבה לשון הרע, ליצנות, שקר, רכילות. לעצמך, תציל את עצמך. איך? תדאג איך אני יכול לאהוב את זה שעכשיו יושב איתי, או עומד מולי, או אני צריך להיפגש איתו. כדי שלא תיפול בכל העבירות שיש בתורה. דבר שני, גם אתה, אל תגרום לאנשים שיסנאו אותך. תמיד תדאג שלמרות הכל, שאוהבו אותך. איך אבא שלי אומר תמיד? תמיד תשאיר טעם טוב. כי יש את יום המחר. אני לפעמים משתגע מבעלי מקצוע. משתגע מבעלי מקצוע. אתה בא לעבוד באיזה עבודה? הרי הפרסומת הכי טובה בעולם, לכל בעל מקצוע, לכל חנות, לכל בעל עסק, לכל עצמאי, הפרסומת הכי טובה בעולם, מאז ומעולם, מבריאת העולם, וגם אחרי, עד רגע לפני ביאת משיח, הפרסומת הכי טובה, זה שמשבחים אותך מפה לאוזן. זה ששמך הולך לפניך. זה שאומרים, אין כמו הידיים שלו. אין כמו המילה שלו. אין כמו העבודה שלו. אין כמו אין. כישרון, בעל מקצוע. גבר, יש לו מילה. דו לכם. אני לא מבין בעלי מקצוע לפעמים. למה אתה הורס את עצמך את השם? למה אתה לא גומר עבודה בזמן? למה אתה משאיר את הקצוות? אני לפעמים אומר לבעל מקצוע, אל תיקח כסף. קח מה שצריך, אל תיקח. תשאיר את הרוב לסוף. כדי שיהיה לך אחרי שכסיים. שתהיה נקי עם בעל הבית, גם בכסף, גם בעבודה. כי אם תסיים יפה ביושרה, הוא מחר ייקח אותך. לעוד עבודה, יותר מזה. הוא ימליץ עליך לעוד 100 עבודות. אל תתלכלך עם זה שאתה עובד אצלו. כי הוא יתבייס ממך, הוא יותר לא יביא אותך, ויש לו עוד הרבה חברים. הוא גם לא ימליץ עליך. אם אתה רוצה להיות עצמאי ולהצליח, תזכור, לשרת את הלקוח 100% בעבודה וגם מבחינת ממון. למה? תעשה שהשם שלך ילך לפניך. יש לי איזה בעל מקצוע אחד שעבד אצלי. היה איתי מה זה ישר, מה זה טוב, מה זה אמין, לא דיבר איתי לא על כסף, לא על כלום. סיים את העבודה, אמר לי מה מגיע לי באהבה. נתתי לו, הבאתי לו טיפ. ומאז עברו 5 שנים, הוא עובד בכל האזור שלי ובעוד מקומות, כי הרי לאחד עשתה טוב, לאחד עשתה עבודה טובה, מבסוט ממך. מחר שואלים מי זה עשה, פלוני. בכל מחיר החבר שלו יביא אותך. והחבר שלו יביא לך עוד חבר, וחבר יביא עוד חבר. ואתה ככה מלקוח אחד משיג 100 לקוחות. אתה מ1,000 שקל שהרווחת כאן, אתה תרוויח עוד עשרות ומאות ומיליונים של שקלים. אבל אם עכשיו תתלכלך עם מישהו, בשביל כמה שקלים, אתה תפסיד מיליונים בבאים בתור. בעל מקצוע, אדם עצמאי צריך להיות חכם. תגרום שהלקוח שלך יאהב אותך. תגרום שהלקוח שלך יהיה מבסוט ממך. תגרום שהלקוח שלך בחיים לא יתבאס ממך. כי הלקוח שלך, יש לו עוד 100 חברים באנשי קשר. ש10% ממחר יבנו, ישפצו, יעשו, לא יודע מה, בכל תחום.
יש אנשים שאני מכיר אותם מוכנים לשלם עוד 100 שקל על הטלפון, רק לקנות מפלוני, כי הוא מחייך להם בחנות. יש אנשים שיכולים לשלם עוד 5,000 שקל עד שיפוץ. למה? יש לו שם טוב. יש לו ידיים טובות, יש לו מילה. אמרו לי על הדברים טובים. איזה מטומטם אותו אחד שהורס את השם שלו, שמתלכלך עם הלקוח שלו. אתה לא יודע מה יכל לחכות לך. יש לי איזה אחד, בונה בית בצפון. מלא אנשים סביבו ומלא אוהבים אותו ומלא בונים. שואלים אותו, מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר על זה? אז הוא מהבאסה שיש לו באסה, מבעלי מקצוע, אמר להם, בזה אל תיגעו. את זה תיקחו. זה רק איתו. זה רק הוא. שאלו אותו למה, למה? הוא אומר, זה עוד לא התחיל לעבוד, רוצה כסף. עוד לא סיים את העבודה, רוצה כסף. בהתחלה אמר לי, כל מה שתרצה, תקבל. עליי. עכשיו כל דבר קטן שאני אומר לו, אומר לי, 400, 500. אמר ל-10-20 אנשים שפנו אליו, מה איתו? אל תיגעו בו. הוא יכל להרוויח מהלקוח שלו בלי להתחרקש, ולהרוויח מהישרות שלו והכנות שלו והמקצועיות שלו, יכל להרוויח עוד 10 לקוחות. הוא הפסיד אותם, למה? כי הוא רצה להתלכלך, הוא רצה עוד כמה שקלים. שאתה משחק בקטנות, אתה מפסיק גדולות. אבל כשאתה יודע להרוויח את הקטנות, אתה תרוויח את הגדולות. אל תתלכלך. כי טוב שם משמן טוב. שהשם שלך ילך לפניך ולא זה שיגמור אותך. כי בסוף יהיה לך לאן ללכת. כי אף אחד לא ימליץ עליך. כי אף אחד לא רוצה להמליץ על מישהו רע, שלא יהיה לו בושה. אני אמליץ על מישהו שהוא לא טוב? יגידו לי, אתה המלצת. היום זה מפחיד. אתה עושה טוב ומקבל רע. אתה משדך בין שניים שאחרי שנה מתגרשים, מה אומרים לך? אתה שידחת. מפחיד לעשות טוב. אתה אומר לאיזה מישהו, אתה רוצה עכשיו בעל מקצוע טוב? אין כמו, קח אותו. בסוף הוא מאכזב, בסוף על מי הוא בא? אתה סידרת לי, אומר לך. לכן אני לא מבין את הבעלי מקצוע. תפסיד כסף. סתום את הפה שלך. אבל תיתן שלקוח שלך יאהב אותך. למה גם אם הוצאת עכשיו כמה שקלים, או לא הרווחת, או קצת הפסדת, עדיף לך שלא תפסיד לקוח שיסדך עוד 100 עבודות. כי אם תפסיד אותו, יכול להיות שהוא ילך לך ואתה תשאר בלי עבודה עוד כמה ימים. למה? כי כשאנשים כבר לא אוהבים, הם אותך גומרים. עליך מלכלכים. מתבטחים עליך. כי הם כבר לא אוהבים אותך. אני מפה אומר גם לבעלי המקצוע, לאנשים שיש להם עסק, יותר מאשר השואר מה שאתה חותך לו, תחתוך לו עם חיוך. יותר מאשר השיחה שאתה עושה טובה שאתה מדבר איתו, תדבר איתו עם חיוך. אל תעשה לאנשים טובה. תן להם הרגשה טובה. בחיים גישה זה הכל. יש אנשים טובים שבסך הכל רוצים שתחייך להם בפנים. אל תהיה חמוץ. אל תהיה קטנוני. אתה יכול בשביל כמה שקלים שתרוויח להפסיד מאות אלפים בדרך. כי השם שלך ייהרס. הוא כבר לא ילך לפניך. כי זה שהיה איתך וסגר איתך כבר לא אוהב אותך. אז אולי הוא לא ילך לך עליך ויצחק עליך. אבל הוא גם לא ימליץ עליך. זה מה שאומר רבי נחמן. תדאג שבני אדם יאהבו אותך. אל תיתן להם סיבה לשנוא אותך. אני תמיד אמרתי לבני אדם שאני מכיר אותם, כן? לא משנה מי. אמרתי, אם טוב אוהב אותך, סימן שאתה טוב. אם רע שונא אותך, סימן שאתה טוב. אבל אם רע אוהב אותך, סימן שאתה רע. אם המפגינים שהפגינו בכיפור יאהבו אותי, סימן שאני מפגין מלשין שמאלני. אבל אם הם שונאים אותי, סימן שאני של השם, איש ימיני. סימן שאני עדיין טוב להשם. כי תזכרו את זה. אם איש רע אוהב אותך, סימן שאתה איש רע. אם איש רע שונא אותך, סימן שאתה איש טוב. כי כשטוב אוהב אותך, סימן שאתה טוב. וכשטוב לא אוהב אותך, סימן שאתה לא טוב. תזכרו את זה.
כמה צריך לדעת להיות אדם נאהב, אוהב, מאיר פנים. לכן ממשיך רבי נחמן וכותב, על ידי שנאה בא בעלות, ועל ידי שנאה בא שריפה. אומר, למה אנשים נבעלים? רבי נחמן כותב, למה אנשים נבעלים? למה לאנשים יש בעלה? למה לאנשים חס שלום קורית שריפה? למה יש עיירות שלמות שנשרפות? אומר רבי נחמן, כי יש שנאה. אומרים המפרשים על כתבי רבנו, מאיפה מביא את זה רבי נחמן? אומר, מה היה בבית שני? מה היה? על מה נחרב הבית? שנאת חינם. מה קרה לבית? אומרת הגמרא, עלה בלהבות. לכן קהל קדוש יש לדעת, שיש שנאה, יש שריפה. חס ושלום, כן, אחד מהמפרשים אומר, למה בית, למה זוגיות נשרפת? למה ככה זוגיות כאילו לא הייתה? מה הכוונה שריפה? שריפה זה דבר שהיה ואין לו אפילו זכר. כן, הוא התעדה, הוא נשרף, הוא עלה. כשאדם רוצה לא להשאיר זכר, אז הוא שורף דבר, הוא לא זורק אותו וגונז אותו. הוא שורף אותו. כי השריפה, האש, מחלה אותו עד שמעלימה אותו, הוא מתעדה באוויר, נגמר. אין לו זכר. אומר רבי נחמן, על ידי שנאה באים בעלות, אדם נבעל. ועל ידי שנאה בא שריפה. תסתכלו אנשים שיש ביניהם שנאה, הם שורפים אחד את השני. הם לא משאירים זכר אחד לשני. הוא הולך, לוקח אותו לבית משפט, תובע אותו וגומר אותו. הוא שורף לו את החיים. אוי ואבוי. אוי ואבוי. כמה שאני אומר את זה לחבר'ה שבאים לשיעורים שלי, לכל מי ששומע אותי, שנים, כמה שפחות לשרוף אנשים. אל תשרפו אף אחד. אל תעשו רע לאף אחד. אתה יכול להימנע מלקחת אותו לבית משפט, רק אם היית בית משפט, בית דין רבני. ובית דין רבני נתן לך היתר ללכת לבית דין חילוני, תלך. אתה ישר הולך ככה לבית דין חילוני, תובע בן אדם, אתה שורף אותו, גומר אותו, גורם לו להוציא עכשיו כספים, עורכי דינים. למה אתה עושה את זה? כמה שפחות תשרפו אחד את השני. כמה שפחות תעשו רע אחד לשני. בסוף זה חוזר. הדברים האלה חוזרים עלינו. אני אומר את זה גם לעצמי כאן, דימונה. כמה שפחות נשרוף אחד את השני. איך מגיעים לזה ששורפים אחד את השני? קודם זה מתחיל מזרונים אחד את השני. השנאה מביאה שריפה. אל תביא את עצמך לידי שאתה שונא. תלמד את עצמך, תחנך את עצמך כמה שפחות לשנוא. אם תגיע למצב שאתה תשנא אותו, אתה תשרוף אותו. ובסוף יישרפו לך החיים. ממשיך רבי נחמן וכותב, על ידי אהבת השם יתברך, נשמר הנפש מכל פגעים רעים. מי שמתחזק באהבת השם, נשמר מכל הפגעים הרעים. אתם יודעים, אחיך, האח שלכם, הבן שלך, הבן שלך, עם כל השיקום שהוא עבר אחרי התאונת דרכים, בסוף הוא נפטר מדום לב. ולצערי, כל בן אדם שני היום במדינת ישראל מקבל דום לב. לא סתם אחרי החיסונים, שמו לכם פה את הקופסה הזאת של של הלב. למה? הם נתנו את החיסון וגם שמו את המכה הזו כדי שלא יגידו שלא היה לכם פה את האפשרות להציל. לצערי החיסונים האלה גמרו הרבה אנשים. כי אני נמצא בסוכות אבלים. שכל סוכת אבלים שנייה שאני הולך אליה זה דום לב. של צעירים. הורים לילדים. מזעזע. אומר רבי נחמן, על ידי אהבת השם יתברך נשמר הנפש מכל פגעים רעים. אדם שמתחזק באהבת השם ומתחיל לחזק את אהבת השם שלו,
אומר רבי נחמן, הוא נשמר לו הנפש, הנפש שלו, מכל פגעים רעים, לא הגוף. אומרים המפרשים על כתבי רבנו, תראו את אח שלך, הייתה לו אהבת השם, ולמרות התאונה, ולמרות כל הצער שהוא עבר, הייתה לו שמחה בחיים, הייתה לו נפש שמחה, הייתה לו נפש לא פגועה, הוא היה בשיקום מחזק אנשים. איך אפשר להגיע לזה שאתה יושב בשיקום, אתה פצוע מתאונת דרכים קטלנית, ואתה מחזק אנשים? איך? איך אתה יכול להיות ככה שבור, ככה קרוע, ככה בשיקום, ולחזק אחרים? איך? כי יש לך אהבת השם, אומר רבי נחמן. לכן שהוא נפטר, הוא נפטר עם ידיים פתוחות. שוודאי לי שרגע לפני שהוא נפטר, הוא נפטר עם תפילה להשם, עם חיוך להשם. למה? כי הייתה לו אהבת השם. הנה, אמא מספרת, הלכתי להעיר אותו. כן? רבי נחמן כותב, אם יש לך אהבת השם, יהיה לך נפש שמורה מכל פגעים רעים. יכול להיות שקצת יהיה לך כאבים בגוף, יהיה לך משהו קורה לך, אבל הנפש שלך תהיה שמחה. יש אנשים, אימא לה, שתדעי את זה, יש אנשים בריאים בגופם, אבל עצובים בנפשם. יש אנשים אולי פה בינינו יושבים, שהם הולכים על שני רגליים בלי קביים, אבל הלב שלהם גמור, הנפש שלהם שבורה. הם היו מעדיפים לשבת על כיסא גלגלים לחייך, תאמינו לי. אני מכיר אנשים שאמרו לי, אני מעדיף לשבת בבית, אבל לחייך. אני הולך, אבל מהלך, מת מהלך. אין לי נפש, אין לי שמחה. ומי שאומר רבי נחמן, מתחזק באהבת השם יתברך, מכניס אהבת השם לליבו, מתחזק באהבת הקודשה בריחו, הקדוש ברוך הוא שומר את נפשו מכל הפגעים הרעים, מכניס בו שמחה וססון ועיקר בליבו, שאפילו בבית שיקום, במקום של שיקום, במקום של, של פצוע, יש לו שמחה, יש לו חיוך, יש לו תקווה. יש אנשים לא פצועים, לא שבורים, יש להם מלא כסף בבנקים ובכיסים, ואין להם חיוך אחד על הפנים. אין להם אהבת השם, אומר רבי נחמן. הוא לא יודע מה זה לאהוב את השם, יתברך. לכן אומר רבי נחמן, כשתשוב בתחילה על עוונותיך, תוכל לבוא לאהבת השם יתברך. איך משיגים אהבת השם, אומר רבי נחמן? תשוב בתשובה. אבא, אני אביתי לך, אני חטאתי לך, אני פשעתי לך. אבא, אני מצטער. אבא, אני עשיתי דברים לא ראויים. אבא, אני מבקש סליחה, אבא. אני שב בתשובה אמיתית. אבא, אני כל כך מתגעגע לך ואוהב אותך. איך יכולתי לעזוב אותך, אבא? איך יכולתי לוותר עליך בשביל כל יבלי העולם הזה? איך יכולתי לוותר עליך בשביל כל מה שהולך פה המגעיל בעולם הזה? אבא, איך יכולתי? איך? הרי העולם הזה, אתם לא מאמינים. אני זוכר את כיפור שעבר כאילו היה לפני שבוע. וכיפור האחרון היה לפני יומיים. זה לא להאמין. אני זוכר את התפילה, אני זוכר את הכל, אני זוכר כאילו זה היה אתמול שלשום. לא עבר יום, עבר, הנה נגמר, עוד כיפור עבר. החיים האלה עוברים. החיים נגמרים מהר. אתה חי בלי הקדוש ברוך הוא, אתה חי בלי, אתה חי בלי שמחה. אתה חי בלי אמונה, אתה חי בלי חיים. זה לא חיים. היינו פעם יוצאים באולגה. כל הרחובות מלאים באנשים. והיה חצי כמות מה שיש היום. היום במדינה יש כמעט 10 מיליון. אני מדבר איתכם שהיה תקופה שהיה 5-6 מיליון. היה חצי כמות. כביש החוף היה מפוצץ אנשים. אנחנו גרים שם על כביש החוף. היה מפוצץ אנשים. תחנה דעה, כל אולגה הייתה. אנשים היו עוברים אחד, מחבקים אחד את השני. נותנים חיבוק אחד לשני, נשקים אחד את השני, אומרים שלום אחד לשני, שמחים לראות אחד את השני. האם תוצא מבית כנסת מהתפילה, אין אנשים. אחד רואה את השני, לא אומר שלום, מזיז את הראש, בכיפור. אחד רואה את השני, מתעלם מהשני, כאילו לא קיים ההוא. להגיד שלום מתקמצנים, לתת חיבוק לא רוצים. שומרים מרחק, כאילו אנשים מצורעים, לא יוצאים מהבתים. כיפור, לא היה בני אדם, כולם בבית. כביש החוף, נסו בו רכבים בכיפור. שהייתי בן 10, 12 לפני 30 שנה,
אם היה עובר רכב בכיפור, הוא לא היה עובר. היום עוברים שם על 180, 190, בכיפור. למה אין אנשים? איבדנו את החמלה, איבדנו את האהבה, איבדנו את הכבוד, איבדנו את לחבק, איבדנו את לנשק אחד את השני, את להגיד שלום, את לשמוח שאני רואה אותך. אנשים היום לא סמוכים, לא סמיכים שרואים אחד את השני. לא רוצים לראות אחד את השני. דלתות היו פעם פתוחות בבתים. היום שמים לך חומות בגובה של 6 מטר, שלא תוכל לראות אותי ולא תוכל גם לחשוב לראות אותי. לא רוצה לראות אותך. זה עצוב. זה מה שאומר רבי נחמן. איבדנו אהבה אחד לשני. איבדנו את הכנסת אורחים, את החדווה, את החיבוק הזה, את האכפתיות, איבדנו. הולכים ברחוב היום, לא מסתכלים, לא, מה, לא אכפת, לא, לא, אין לי זמן להגיד לו שלום, זה יעכב אותי. רוצה, לא, לא, לא רוצה להגיד שלום, לא רוצה להגיד שלום. יום כיפור פעם היה חג. חג למפגשים. חג לזיכרונות, חג לחג לאהבה, היינו תיאורים, היום לא. הכל ריק. לא רוצים לראות אחד את השני. זה מה שאומר רבי נחמן, כשתשוב בתחילה, כבתחילה, על אבונותיך, תוכל לבוא לאהבת השם. מי שחוזר בתשובה, מי שיושב ומתבודד ואומר, אבא, סליחה, אבא, אני מבקש מחילה, אבא, אני חרטה גמורה, אבא, התגעגעתי אליך, איך יכולתי לעזוב אותך? מה היה שווה לי לעזוב אותך? תראה איך העולם נראה. איכסה? תראו איך העולם נראה היום. כל כמה שעות רצח בישראל. היום אני לא יודע מה זה היה. היום הבנתי, נכנסו למשפחה אחת, ירו בהורים ושלושת הילדים, 5 נרצחים ב-5 דקות. אני לא יודע איפה, לא יודע הפרטים. באמצע רכבים, עוצרים את הרכב, מחוררים רכב. אין דין ואין דיין. חושך על פני תהום. אין אהבה אחד לשני. אין חמלה. אין רחמים. אין חדווה. אם תיגע לי, אוי ואבוי, אל תיגע לי. אוי ואבוי, שלי, זהו. חושבים רק על עצמם. פעם אנשים היו מכינים עוגות, אחד למשפחה, 3 לשכנים. היום הוא מכין 4 לעצמו, אם מישהו יגע לו, אוי ואבוי לו. איפה זה? איפה ההורים ש... יחנכו את הילדים לדור שהיה כזה. הילדים של היום, זה לא ילדים. זה סליחה שאני אומר לכם, רוצחים. כל בן 15-16 רוצה להיות ראש ארגון פשע. כל בן 16 שקצת מעשן, יהיה מוכר, סוחר סמים. כל ילדה קטנה שקצת התפתחה וקצת קצת נראית קצת, קצת בוגרת, מתנהגת כמו בת 30. מה נהיה איתנו? אם לא נשוב בתשובה ונחזור בתשובה ונחזיר את רק ליושנה, לאיזה דור נגיע? לאיזה בושה עוד נרד? אנשים חייבים לחזור בתשובה, להתחזק, בלבוא לעוד שיעור תורה, להביא עוד חבר לשיעור תורה, להזמין עוד שיעור תורה, לארגן עוד שיעור, שאולי נתעורר, אולי מישהו פה יתעורר. אולי בבית שלך, זה לא יקרה. בואו תראו את הילדים בחוץ ביום כיפור. ילדות קטנות, נוגעות, מתחבקות, עושות עם ילדים קטנים, באמצע כיפור. על הספסלים אתה עובר. זנות ביום כיפור. זה, לאן, מה יהיה עוד, שנה, שנתיים? ילדה בת 14, איפה אבא שלה? אם ביום כיפור היא יושבת על ברכיים של בחור,
בפרסיה, מול ציבור. מה יהיה בעוד שנה? מה היא עושה לא בכיפור? איפה הכבוד הזה? לכן יש לפעמים אנשים כועסים, אנשים קצת כועסים, אומרים, מה, הוא ככה, הוא ככה, הוא מדבר, תוקפני, אני תוקפני, חס ושלום. מה תוקפני, חס ושלום? מה תוקפני? אני בחיים שלי לא מתגאה בדברים שאני עושה. אני רוצה לאחל להרבה אנשים שתהיה להם אהבת ישראל כמו שאני אוהב את העם שלי. יש לי אהבת העם שלי, אני אוהב את עם ישראל. לכן, כשאני רואה משהו, אז כואב לי, אז אני מבטא את זה במה שנשמע קצת תוקפני. אבל זה לא כי אני תוקפני. כי אני כואב את הכאב שלו, ואת הכאב שלך, ואת הכאב שלו. לא, למה הוא אמר ימח שמו על אותו רב? למה אני אמרתי ימח שמו על אותו רב? אם אתה היית יודע מה אני יודע על אותו רב, אתה היית, לא יודע מה אתה היית בכלל. אם אתה לא היית, לא יודע מה היית. אתה לא היית מדבר, היית עושה. אני רק מדבר. אם אתה היית יודע כמוני אותו רב, כמה ידיים הוא דוחף לילדות, וכמה הוא מידיים מתקן איברים שכביכול חולים אצל נשים, אתה היית מתחרפן אם זה היה קורה לאשתך. אז אני אמרתי אותו רב, ימח שמך, זה מה שגמר אותך? זה נהייתי, אני לא בסדר. אתה יודע מה אני מתפלל? ביני לבין השם על העם הקדוש, שאני אוהב את העם הזה. אני כל לילה יוצא לשניים, שלושה שיעורים. היום בדימון יש לי שיעור. עוד אחד יש לי אצלכם פה באזור תעשייה, בכניסה לדימונה, שהיה מאפיית זנתי לשעבר. אני מתחיל בתשע שם את השיעור השני. אתה יודע כמה אני מתפלל להשם שהעם הזה יחזור בתשובה. אני כל לילה צועק את הגרון שלי שאנשים ישתנו. אתה קורא לי תוקפני, מקלל. אתה יודע מה אני כואב, מה אני רואה כל יום. אני רואה אמהות כל יום קוברות ילדים. אני צועק על הנוער הזה, די עם הקטנועים, די עם הסמים, די עם הריביות, די עם העריות, די עם הזנות, די עם לשון הרע. הם באים אחרי השיעור ומחבקים אותי. הוא אומר, אתה יודע, אתה מחבק אותי, אבל אתה יודע שאני אחד מאלה שדיברת עליהם. אז מה, אני אוהב אותך, אני אומר לו. אני אוהב אותך, את החיים שלי, את האח שלי, את הילד שלי. זה שצעקתי עליך, אני אז מה, גם על הבן שלי שמול עושה, לא עושה משהו בסדר, אני גם עליו יצעק. אז מה, אני לא אוהב אותו? אני לא מפלל עליו שיהיה צדיק ויהיה לטוב, ואני אוהב אותו. אז אם אני צועק עליו, אז אני לא אוהב אותו, יהיה משוגע, ככה אתם מבינים? משה רבנו צעק על עם ישראל. משה רבנו גער על עם ישראל. הוכיח את עם ישראל. די אמר להם, תתביישו. אבל שהלך לקדוש ברוך הוא אמר להם, אבא, תרחם עליהם. סקנים. הם אוהבים אותך, הם בולבלים. לכן, מי שמתפלל על ישראל במסירות נפש, הכל אוהבין אותו. מי שמתפלל על עם ישראל שיחזרו בתשובה, שיזכו לראות משיח, שיהיה להם בריאות איתנה, אתם תראו שבסוף יאהבו אתכם כולם. לא תהיה סיבה לא לאהוב אתכם. אתם יודעים כמה מרן הרב עובדיה היה צועק וגוער? אם זה היה היום, איזה פנאט הוא היה נקרא? איזה כללות הוא היה מקלל נשים ששונא דת? איזה כללות, תראו וידאוים שלו. כל מי שהיה שונא תורה, היה מאחל לו ככה וככה, ולא יקום, ולא, ילך לישון ולא יקום. אני לא יודע אם היה עוד יהודי בכל הארץ, בכל המדינה, בכל העולם אי פעם, שהייתה לו הלוויה של כמעט מיליון יהודים בארץ ישראל. בסוף כולם יאהבו אותך. למה? כי אתה בסך הכל גרת, אבל אחרי הקלעים ככה, אתה התפללת על עם ישראל. אתה אוהב את עם ישראל. אתה לא שונא אותם. אתה רוצה אותם שיחזרו בתשובה, שיהיו בני אדם טובים יותר. לכן, הבן שלך, הייתה ניכרת עליו אהבת ישראל. מכיר אותו, הוא לא מכיר אותו, הוא מחזק אותו, הוא מדבר איתו, הוא מניח לו תפילין, הוא מדבר איתו יהדות, אמונה. למה? הוא לא משנה לו מי זה, הוא עושה לו טוב. אומר רבי נחמן, מי שמתפלל ישראל במסירות נפש, אתה מוסר נפש לישראל, אתה מאיר להם פנים. אומר, בסוף הכל אוהבים אותו, אי אפשר לא לאהוב אותך. אין פה אחד שלא אוהב את חיים.
למה? כי היה לו מסירות נפש על עם ישראל. כמה התורה שלנו אמת. יש אנשים מנובלים. נראים מושלת. ביום הכיפורים. הם כבר לא השלט סוף לכיבוש. הם הרי אוהבים את הערבים יותר מאשר את היהודים. הם אוהבים את המחבלים יותר מאשר את הצדיקים. הם אותם אנרכיסטים חולניים. הם שונא הדת, שונא היהודים. הם מוצצי אדם. אלה ההמשך של היטלר ואייכמן ומנגלה. הם לא עומדים עם דגלי ישראל, עם דגלי אש"ף הם עומדים. הם לא באים ליום הזיכרון של חיילי צבא הגנה ישראל, לחללי הערבים שנפגעו בפעולות האיבה שהחיילים שלנו כאילו הרגו אותם. איזה בושה. הם כבר לא עומדים עם שלט סוף לכיבוש. יש להם שלט חדש. סוף סוף יצא להם האמת מהלב. יש להם שלט חדש. סוף לקידוש. נו, ואחר כך תגיד לי, איך לא להגיד עליהם אימח שימם? וואלה, אימח שימם. זה לא יהודים. זה יהודים. סוף לקידוש. זה מה שהם רוצים. הם מרביצים לחיילים שלנו. הם מחבקים את המחבלים. אם מחבל מת, הם הולכים לשבעה שלו. הם הולכים לסוכת האבלים של מחבלים. שוגעים. הם בתוכנו פה הערב רב האלה. הזרע המלאק הזה. מי שנוגע בחייל, מי שמכה חייל, יורק על חייל, מי שמבזה חייל, אני מאוד קיצוני בזה, אני מודה. בזה אני פנאט. אני מאחל לו רק רע. לכן על ידי אהבה, אומר רבי נחמן, באה התחזקות. מי שיש לו אהבה, יש לו התחזקות. מי שאוהב, יש לו התחזקות. מתחזק לו הגוף והנפש. מה יותר כיף, לשבת עם אדם שאתה אוהב אותו? או חס ושלום, לחיות במלחמה עם מי שאתה שונא אותו? שיש שנאה, אין אהבה, אז כל הזמן יש מלחמה, יש פגיעות, אני נפגע, אני פוגע בו, הוא נפגע. אין חיים. משנאה אין חיים. אבל מאהבה יש חיים. יש לך התחזקות. לכן אומר רבי נחמן ככה לסיום בחלק הזה. אומר, כשתחזק את האדם בעבודת השם יתברך, הוא יאהב אותך. כשאתה מחזק מישהו להתקרב להשם, לאהוב את השם, באמונה בהשם, במידות הטובות, שאתה מחזק מישהו, אומר רבי נחמן, זה שחיזקת אותו יאהב אותך. לכן אם אתם רוצים שיאהבו אתכם, רבי נחמן אומר, תחזקו בני אדם. לפעמים אני פוגש נשים מבוגרות, אומרות, איך אני אוהבת אותך הרב, אני מבוגרת, יכולה את סבתא שלי. איך אני אוהבת אותך הרב, אמרתי, מה עשתי לך? אומרת, איך אני אוהבת, אתה כל כך מחזק אותי, אתה נותן בי תקווה, כוח, אני... כל הלילה בשיעורים שלך, אני הולכת לישון איתך, כמה איתך? ואני אומר לה, אימא לה, לישון איתך, כמה איתך? כן, אני ישנה. מה? גם את. השתבר שם הולד, אימא, שם ישמור אותך, אימא, ואת בעליך המתוק הזה, שלא תדעו צער. תראה, לפעמים אתה לא מכיר בן אדם, הוא אוהב אותך, על מה הוא אוהב אותך? אומר רבי נחמן, כשתחזק את האדם בעבודת השם, יתברך, הוא יאהב אותך. למה? הנפש שלו תתקשר אליך, תאהב אותך, למה? אתה קישרת אותו למלך מלכי המלכים. כשאתה מקשר אותו לכתר העליון, לדבר הכי גבוה בעולם, למלך, אז הוא אוהב אותך. לכן זה מה שהיה אח שלך. הוא חיזק אנשים, אז אי אפשר לא לאהוב אותו. אני אגיד לך משהו לגבי זה. אני אגיד לך משהו בכאב גדול. הרבה קוצים יש בשמיים.
דודי ירד לגנו, הקדוש ברוך הוא יורד לגן כמו גנן. את הדברים הלא טובים זורק, את הדברים ככה ככה מוכר, את הדברים היפים נותן לקרובים, את הדברים הכי יפים הוא לוקח לעצמו. כנראה שחיים היה אחד הכי יפים. כנראה כזה טוב, שהקדוש ברוך הוא אמר שאני רוצה את הטוב הזה לידי. לכן. תראי, את בדיוק אומרת, את לא יודעת מה ההמשך. תראי מה כתוב בהמשך. על ידי אמירת הלל בקול גדול, מה זה הלל? להלל את השם. כן, כל ההלל זה הלל ותשבוכות. זוכים לאהבת השם יתברך. אני בטוח שחיים היה מהלל את השם כל הזמן. והייתה לו אהבת השם. אם הוא נפטר עם ידיים וככה, סימן שהייתה לו אהבת השם. כמה צריך להיזהר משנאת חינם? תראו, רבי נחמן כותב, כשתהה נזהר משנאת חינם, אזי כשיהיה לך איזשהו משפט עם אלה שאינו רוצה לפשר עמך, אתה נזהר משנאת חינם. אנשים לא יודעים מה שנאת חינם באמת. כשאתה נזהר משנאת חינם, אני כמה מלמד, כמה להיזהר משנאת חינם. אזי על ידי זה יתפשר עמך. לפעמים אתה מגיע עם איזה אחד שיש לו דין ודברים איתך, ומרוב שאתה לא דוגל בשנאת חינם, ההפך, אתה אחד שמרבה אהבת חינם. אז זה שמגיע לדיון איתך, רוצה להתפשר איתך. אומר לך, טוב, בוא נלחץ ידיים, בוא נבד. למה? אהבת חינם. אל תביא שנאת חינם. אל תעשה שנאת חינם. אל תסכסך בין אנשים. ואל תלכלך על אנשים. אל תעשה את זה. לכן גם מי שנזהר משבועת שקר, בוודאי לא יעבור על לא תיקום ולא תיטור. אני אומר את זה לכולם, אל תשבו יותר. תרגילו את הילדים שלכם, את שומעת הבן שלך אומר, בנדר, בנדר, נודר. לעצור את הילדים. לעצור את הילדים, להרגיל אותם, לא להגיד בנודר ועם נדר ובנדר. ההפך להגיד, בלי נדר, איזה עולם הפוך. פעם היו מלמדים ילדים בכל הבתי ספר, לומר בלי נדר, בלי נדר, לא להישבע. היום כהן, נשבע לך, נשבע לך, עוד נשבע בקדוש ברוך הוא. אסור. לכן צריך לדעת להרגיל ילדים, לא להגיד, שומע לדבר לך, לא לנדור, לא להישבע. ההפך, מחר אני אגיע בלי נדר, בלי נדר, אל תנדור, אל תנדור. באבון שבועת שקר נפטרים ילדים מן העולם. אל תישבע, תפסיקו להישבע. תפסיקו לשים שבועה בפה. באבון שבועות ונדרים, אומרת הגמרא בנדרים, אוי ואבוי לנו. לכן קהל קדוש, קחו את השיעור הזה איתכם. לאהוב אחד את השני. להגדיל את האהבה אחד כלפי השני. לא לחפש על מה לסנוא מישהו. משנאה לא משהו טוב יוצא. לחפש לעזור אחד לשני. אומר רבי נחמן, הרוצה להגביר ולהגדיל ולהביא אהבה בינו לבין זולתו, ידאג להגביר נתינתו. שנתינה מולידה אהבה. תהיה יותר מהנותנים. תעזור יותר, תיתן יותר, יאהבו אותך יותר. כי אהבה מולידה, נתינה מולידה אהבה. אני בטוח שאת הבן שלכם, את הבן שלך אהבו. אני בטוח שהיה אחד שנותן לאנשים. הכל מהכל. לכן אני כל כך מתפלל להשם שהשיעור שהכנתי היה בדיוק בשבילכם. היה בדיוק בשבילו. כדי שכולם ידעו איך להמשיך את הדברים הטובים שלו. כדי שכולם אולי אחרי השיעור הזה יצאו מכאן ויגידו, מה יש לסנוע? למי יש זמן לסנוע?
עכשיו הייתה לי שיחת טלפון באוטו עם בחור מתוק, מתוק מצפת, הוא עובד בשדה אליעזר, בחנות קרמיקה. איזה מתוק, הוא התקשר אליי, כל כך אדם רגיש. חצי שיחה הוא בכה. והוא אמר לי, הרב, איבדתי זוג הורים. 8 שנים, אני כבר לא יודע, בוכה, התגעגעתי, כל כך חסרים לי. אני כל כך התגעגעתי, כל כך חסרים לי, הרב. אומר, ואני לפעמים רואה את האחים, אני רואה אותם שונאים אחד את השני, רבים אחד עם השני, אנשים רבים. אני אומר, איך יש לכם זמן לריב? החיים קצרים, עוד 5 דקות נעלמים. למי יש זמן להתווכח? למי יש זמן לריב? למי יש זמן לשנוא? למה? למה לפגוע אחד בשני? גם ככה החיים האלה קשים. גם ככה הניסיונות פה לא קלים. גם ככה הניסיונות פה כל כך לא פשוטים. למה אתה עוד מוסיף שנאה? כי אם מוסיף אהבה, אומר שלמה המלך. תוסיף אהבה. אהבה מקלה. אהבה עושה הקלה על הלב שלך. אהבה גורמת לך לראות דברים טובים ולא רעים. לכן פתח ליבי בתורתך. פתח ליבי לעם שלך. שהלב שלי יתחיל לאהוב. שאני אשים בלב אהבה, מספיק לשנוא. מספיק לריב. מספיק לראות רע. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים, לראות טוב. מי האיש? החפץ חיים. אוהב ימים. לראות טוב. רוצה לחיות חיים נורמליים? רוצה שיהיו לך ימים יפים? תתחיל לראות טוב. תתחיל לראות טוב. הלוואי שנתחיל לראות טוב. הלוואי שנתחיל לראות טוב. זה היה ככה נגיעה קטנה מ... אהבה של רבנו הקדוש. קהל קדוש דימונה. כל השיעור הזה מוקדש כולו לעילוי נשמתו הקדושה והתאורה של חיים בן יעל. תהיה נשמתו צורה בצרור החיים אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה גם מוקדש לנאורי שמעון בן לימור, בן 2 שלו רפואה, עבר ניתוח בלב, שלא נדע צער וצרות יותר. שהשיעור הזה יהיה מוקדש לאמונה, שמחה, ססון, עיקר, התחזקות והתחדשות של ההורים היקרים שקברו פה את הבן. לאחיות, למשפחה היקרה, שיהיה לכם שמחה בלב. שלא תדעו עוד צער, שהיגון והנחה יעברו ממכם ומלבכם ומנפשכם ומביתכם. שתדעו ששון ושמחה תמיד. שלא לכם חס ושלום, לא לכם צער יותר בבית. שיהיה לכם שמחה בלב. שם ייתן לכם כמו הלב שלכם, ויצאתכם ימלא, אמן. קהל קדוש. לינוי. הקדוש ברוך הוא יברך אותך לזיווג הגון, לגבר שיכבד אותך, שיעשה לך כבוד ויעריך אותך, שיגרום לך לבכות רק מאושר בלילה, אמן. שהדמעות שראיתי עכשיו ממך, יהפכו לשמחה ואושר אמיתי, אמן. אמן, זרע של קיימא, אמן ואמן. קהל קדוש, 3 דברים, 1, תודה שהזמנתם אותי לשיעור, משפחת אוחנה היקרה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לדימונה, או לכל מקום בארץ שבו הוא גר, לבית, לבית כנסת, לכל מקום שתרצו, לכל הקדשה, בכל נושא שתבקשו, כמו היום שבחרתי, ומקווה שבחרתי נכון. אז המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. אני אחזור. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. דבר אחרון, דימונה. אני כמעט כל חודש בדימונה. מי שרוצה לדעת איפה אני אהיה, להיות מעודכן תמיד. אני אתן לכם מספר טלפון, שמרו אותו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. יום לפני שאני מגיע לדימונה, באותו יום תקבלו הודעה שאני מגיע,
אתם תדעו את הכתובת, שעה, מיקום, הכל יהיה לכם. רק מה? תשמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא לעדכונים 050-63-222-63. אני אחזור. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. צריך לשמור את המספר בזיכרון ולשלוח הודעה. צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא 050-63-222-63. קהל קדוש דימונה, דבר אחרון, אחרון, אחרון. דבר אחרון בשיעור. קהל קדוש, יש חתן קלה, שבעזרת השם יתברך, אנחנו רוצים לעזור להם להיכנס לחופה ולחיים בלי חוסר. לצערי, אין להם את האמצעים. ואני קיבלתי על עצמי מול החתן שאני כמו לבן שלי, אני אעזור לו בכל מה שאפשר ואני יכול, אני כבר כמעט שבועיים, אני אוסף לו לבחור הזה, אני אוסף לו לבחור הזה לחופה, לחתונה, ככה. אז מי שרוצה, יש לי פה ספר, האמא והבן, עם הסיפור עם האמא בלי עין, על הבן והאמא. מי שרוצה את הספר הזה להורים וילדים, ספר מרגש הדמעות, מי שרוצה בעזרת השם, תודה רבה רבה רבה, ויכול לתרום סכום של מעל 50 שקלים, יקבל את הספר הזה במתנה, הספר יהיה לכם ספר ששווה יותר מ-50. אני אתן לכם אותו מתנה, ואת הסכום שתתרמו מעל 50 ויותר, מי שיכול, זה ילך לחתן קלה, שלא יחסר להם שום דבר ליום המאושר שלהם ולחיים שלאחר מכן. מי שרוצה בבית להעביר בבית לחתן קלה, לרשום בהערות של הבית לחתן קלה, המספר להעברה בבית 050-90-80-989. אני אחזור, למי שרוצה להעביר לחתן קלה בבית, המספר להעברה לחתן קלה הוא 050-90-80-989. דימונה, ברוכים תהיו, אני בדרך למאפיית זנתי לשעבר, לעוד שיעור בתשע, שאשמח לראות אתכם גם שם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, אמן ואמן, תשובה שלמה לבנך, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.